שלום לכולם, כאן ליאור ורואים אקזיאר גיים. טוב, היום אנחנו עושים עוד פרק של הסורווייבל שלנו. כן, טוב, היום אנחנו נעשה חוות קוקופין. טוב, יאללה דיר, בוא נתחיל. איפה אתה רוצה שנעשה אותה? אני כבר אראה, חכה. אני בינתיים אכין לנו כלים וזה, כאילו שב לדון כאלה. אני תביא שבל. יש נראה לי כבר שבל, תבדוק שנייה. כן, אלה הפיקוקסים שלנו. יש שבל, קח יש שבל, קח אותו בינתיים, אני אכין גם מאבן. אוקיי, לקחתי. לקחת לך את כל הציוד? כן, נראה לי שלי הכל. תביא אבנים וזה. כאן לפנינו קצת מקום פה, פה אני רוצה שזה יהיה. טוב, רוצים שנעשה את זה בהילוך מהיר, את הפינוי מקום הזה? כן. טוב, אנחנו נפנה כאן את המקום ונחזור. 3, 4, ו... טוב, אז חזרנו אליכם, הבאנו את כל החומרים לבנייה ויאללה, בוא נתחיל לבנות, אנחנו בונים חוות קוקופין. טוב, בינתיים אני הורס פה את העץ, אז אני דקה אעזור לך. טוב, אני אעשה את זה אחר כך, דקה, קודם אשים את הווד. עבדנו על החווה הזאת שלנו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, חברים, אני רוצה גם להזכיר משהו, תנו לי בפייסבוק. 14, 15, 16, 17, 18, שנייה, 8 ועוד 8 זה 16. ליאור, זה עיצוב בבניין שלנו, נכון? שלי ושלך. כן. טוב, ליאור עשה את העיקרון, אבל אני עזרתי לו. טוב, אז עכשיו, גם יש לי עיצוב מוכן, כאן זה הולך יותר קוקופי. ויש לי ראותה שיראה לנו... אנחנו לא יודעים אם מישהו כבר עשה אותה, אנחנו חושבים שאנחנו הראשונים. כן, תשלחו לנו אם מישהו לא עשה, כאילו מישהו עשה אותה. זה לא כזאת חווה קשה, היא חווה לא ממש קשה, אבל גם העיצוב שלנו. תביא את הקוקופין בינתיים, אני אעשה. העיצוב שלי. זוג לי את הקוקופין. זוג לי את הקוקופין. שנייה. אוקיי. להכין דלי מים? לשים דלי מים? כן, לך תביא דלי מים. טוב. עוד מעט יהיה לילה, נצטרך לישון. ישנו כבר פעם אחת. לא, אבל עוד מעט עוד פעם יש. טוב, דקה, אני אקח... יש לו דלים. שנייה. אחת כאן. חברים, תכתבו לנו אם החווה טובה וזה ותגידו לנו אם אתם רוצים שנעצב אותה איכשהו, עיצוב אחר, אבל העיצוב שלנו, תגידו לנו על החווה טוויט, בטעות, תגידו לנו על החווה טוויט, איך אתם רוצים שנעצב אותה, היא לא ממש משהו, תכתבו לנו איך אתם רוצים שנעצב אותה. כן. יודעים מה, תכתבו לנו איך אתם רוצים שנעשה את הגג שלה, של החווה טוויט. כאן אני צריך לעשות. בינתיים אני קצת בלאגים, אבל קח את העצים שנפלו פה. לא כל היש שבל. שבל. הכנתי הרבה שבלים מקודם, אז קח בינתיים את זה. רק לתוך הבור שלי. זרקתי. אני הולך להביא לי חדשה. אתה יודע מה, בינתיים אני לא אביא לי. זה לא פה. אוקיי. צריך רדסטון טורץ'.
ואחד כתב שנעשה DDM, אז נחשוב על זה ונגיד לכם, כאילו, אם נרצה לעשות DDM, ואם נוכל. טוב, אז בינתיים תכין להם, אני... אתה הולך לבדוק אם משהו נהיה מוכן. סתכלו עליי טוב טוב ואז תראו איך עושים. ואני מכין שירס בשביל להוציא לכבשים את ה... טוב ליאור? אוקיי. אני אקח איזה שתיים. נכין שירס. רק תל יש, הנה, בסדר. תתקן אם אולי איזה קריפר בא אליי. אני יודע מה, אני אכין לך אבל אחר כך כמה. כאן אני אפנה... אני מקווה שלא יבוא לך קריפר, כי יש כאן הרבה זומבים. אז תסגור לך את הבור, תסגור לך את הבור. לא, אני צריך לראות את הבחוץ. יהיה לי חושך אחר כך. אני יכול להוציא להם את ה... תביא לפידים, יודע מה? אני יכול להוציא להם את הוול קודם, עם השירס. בוא נראה איפה זה. זה שם חור, שאני אראה את זה. איזה טוב זה אם היינו הורגים כבשים, אם היינו מביאים בשר או משהו. ליאור, גם אני רוצה להביא עלים של עץ, אז להביא? יש כאן עכביש, יש כאן עכביש, לא? הוא יהרוג אותי. רועי, אתה יכול להכין, תחמם, נו, נו, לא, איך קוראים לזה? חמם... לא, הורג שתי עכבישים עליי. טוב, חמם אבן, חמם אבן. דקה, הורגים אותי פה. דקה, אני אחמם לך אבן. יש לנו, הפסקתי 32 וול. ויש שם עוד, אני יכול להוציא אבל אחר כך. מה נחמם לך? אבן. כמה? תכין לנו מעובד, אני צריך לעשות עכשיו איך קוראים לזה? את ה... נו. איך קוראים לזה? את הרפיטרים, אני צריך רפיטרים, אני צריך רפיטרים. טוב, אני אחמם סטאק. שאלה נורא, אם נרצה. רצית לפידים, נכון? כן, תביא. טוב, אני אביא לך 16, 17. וואי, יש כאן, חשוך כאן, כי שברנו והכנו שטח, אז חשוך כאן, אני אשים קצת אור. אוקיי. אוקיי, אני פה. נצטרך לעשות שטח ענה. קריפר, לא, קריפר. וואט דה פאק. לא. הוא עשה משהו? לא. אוי, איזה מזל. טוב, נו, בסדר, הוא פינה לנו קצת שטח. חיממת? כן, חיממתי, זה עכשיו מתחמם שם. דקה, אם זה מגיע לפה, אז... נראה לי טעיתי בחישוב. קח, קח, קח לפידים, הנה, אני זורק עליך. קח. זרקתי לך לפידים, קח אותם. חכה, אתה מבלבל אותי. רגע, נדליק את זה שם? דקה, אני... התחממו רק שש. תביא אותם. תכין לי רפיטרים. אתה לא יכול לבוא להכין שנייה, אני רוצה כאן איזה. אתה לא יודע להכין או מה? אני... אני יודע, אבל שנייה, אני אכין לך. יאללה תכין, מה אתה בוא? אוי שיט. משתגע פה. רוצה שאני אבנה את הבסיס ואז אני אחזור ונראה להם. כן, תחזור, נחזור אליכם עוד מעט. כן, אז... טוב, אז חזרנו אליכם, אני אעבוד עוד מעט קצת על העיצוב, ואז אני אמשיך. טוב, ככה רדסטון, אני אראה לכם את הרדסטון, ואז אני אעבוד על העיצוב, ואז נחזור עוד פעם. טוב, זה הרדסטון, אוקיי. שנייה, יש לי קצת לאגים. טוב, פה, שם יש את הכפתור מעל הזה. זה ככה זה יורד, יורד, מגיע לדיספנסרים. זה מעביר חשמל לזה. שנייה. מעביר חשמל לזה שנותן חשמל ל... וואי, מה זה? מה? למה? שנייה. נעבוד על הייצוב בזמן שזה. שנייה, יש לי כאן באג, יש לי כאן באג. אוקיי, זה, ירד הבאג. טוב, אז זה הרצון שפה. שפה, נותן חשמל לזה, ואז זה מכבה את זה, ואז כשאני לוחץ שם, אז זה נותן עוד פעם חשמל, ואז זה מכבה את הלמטה ומדליק את זה. טוב, אז... ככה זה גם... שנייה, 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 שנייה. ככה זה גם בצד השני. טוב, אנחנו נעבוד קצת על הייצוב ונחזור. חזרנו אליכם, ככה זה נראה. כן, תראו, ליאור, תראה להם איך הצבנו את זה בפנים. כן, בפנים זה סתם חרא. הרצפה שלי, עיצוב שלי הרצפה. כן, הרגע עושה אותה. טוב, אז זה ככה אמור לראות, בוא נדוק אם הכל עובד. עובד? לא, לא עובד. כי זה אמור להיות סלאב. תביא כאן סלאב. בוא. שים אותה בינתיים סלאב. בוא דקה. ת,
תפעיל את זה שנייה לא, בלי... אבל רציתי סלאב כזה, טוב נו, בינתיים זה יהיה ככה. כן, בינתיים. אנחנו נשנה את זה, או שלא, לא יודע. טוב, ככה זה נראה, בוא נראה אם זה פועל עוד פעם. כן. אתה בא לכאן ולוקחים הכל. אתה מראה להם את הרדסטון? שנייה, אני רוצה לדוק אם יש באגים, לא, אין באגים. ואנחנו על 1.4.5. בסוף הצלחנו לשים את הגרסה. ותודה למי שכתב לנו איך להפוך זומבי וילג'ר לוילג'ר. ראיתי, תודה רבה. כן, ידענו את זה אבל אחרי. כן. לפני שהוא כתב לנו, שנייה לפני. טוב, אז תשתול אותם ו... אם אתם רוצים שנוסיף משהו לעיצוב או משהו, אל תגידו לנו, נשים כאן לבא כי ניסינו וזה שרף כאן. כן, אם אתם רוצים שנשנה כאן משהו או משהו, אז תגידו לנו ו... כן, ותכתבו לנו גם איך אתם רוצים את החוות טוויטר, את הגג שלה, איך אתם רוצים שנעשה אותה. כן, שמעו שנייה, טוב, מי רוצה להיפרד מהם? כן, טוב, אז יאללה בוא נסיים את הפרק. טוב, אז מי שרוצה להתעדכן בערוץ שייתן סאב, מי שרוצה לתת לנו לייק שייתן לייק אם הוא אהב. מי שרוצה שאלה... שיכתוב בתגובות, או אם הוא רוצה לכתוב סתם שעשינו סרטון יפה וזה. טוב, אז... טוב, אז יאללה ביי. טוב, יאללה ביי.